בהחלט. טוב, בוקר טוב נשים יקרות, שבוע טוב, בורך עלינו ועל כל עם ישראל, שרום טובות עלינו ועל כל עם ישראל. בואו נברך בעזרת השם שלנו זכות לכולנו, לכל עם ישראל, היכן שהם, לקדם את המשיח צדקנו ברחמים ברורים במהרה בימינו, אמן. נזכה לשמוע ולראות את המבשר אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו ילדי, במהרה המשך ודוד אלינו זכור לטוב. ונזכה בעזרת השם לראות בבית המקדש השלישי במהרה בימינו, אמן. כי עין ועין ראו בשבתכי ציון. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד. השיבנו אליך ונשוב אחדש ימינו כקדם. ונזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ויהיינו חלק ונחלה בארץ ישראל. בנות יקרות, אנחנו היום בלילה, זה פורים קטן. אנחנו נמצאים ממש על פורים קטן. יש לנו י"ד ותתווה, פורים קטן, הכנה לפורים גדול. מה ההבדל בין אדר א' לאדר ב'? בנות יקרות, כבר אמרנו, מסכת מגילה פרק ו', כתוב, ההבדל ביניהם זה קריאת מגילה ומתנות לאביונים. לכן לא קוראים מגילה ולא נותנים מתנות לאביונים בפורים קטן, אבל יש מנהג, אומר הרמ"א ואומר שולחן ערוך והרב עובדיה יוסף, זכותו תגן עלינו, כולם אומרים, המנהג זה לעשות סעודה. אז לעשות אנשים בבית מחר, בעזרת השם, מחר זה כבר י"ד, היום בלילה זה כבר י"ד. אפשר לעשות את הסעודה היום בלילה או מחר? היום בלילה או מחר, כל אחד שיכול. אבל לפי מה שאני הסתכלתי בשולחן ערוך, לא קוראים מגילת אסתר. לא קוראים את זה, מגילת אסתר קוראים בפורים שזה באדר ב'. אם הרב אומר תעשי, אבל ממה שאני בדקתי בהלכות... שבלי ברכות? לא אמרו בלי ברכות כמובן. בלי ברכות תמיד אפשר לקרוא. זה טוב לקרוא מגילת אסתר. בלי ברכה אפשר לקרוא. מי שרוצה עד ארבע, למה לא? בסייעתא דשמיא אפשר לקרוא את המגילה, לא להזכיר ברכות במגילה, כי הברכות אומרים רק באדר ב' בסייעתא דשמיא. ההבדל בין אדר א', אנחנו באדר א', לאדר ב', זה קריאת מגילה ומתנות לאביונים. בסדר? לכן אם אתם רוצות לקרוא את המגילה, אסור להגיד את הברכות. אז את הברכות תשאירו לחודש הבא, מי שרוצה לקרוא, תבוא עליה ברכה בסייעתא דשמיא. זו זכות גדולה לקרוא את המגילה. אנחנו זקוקים לכל כך הרבה ישועות, בעזרת השם. אנחנו דור שאנחנו בגלות בתוך עצמנו. עד עכשיו היו מגלים אותנו מבחוץ. היום אנחנו מתוך עצמנו בגלות. כאלה שיהודים שלא יודעים בכלל, דור שלא יודע, לא ידע את משה רבנו. עד כדי כך אנחנו בגלות, אבל תדעו לכם שגם לזה יש סיבה. הדור שלא ידע את משה רבנו, לא לחינם השם מביא את הדור הזה באחרית הימים. כי רק הדור הזה יכול לרדת לתוך כל הקליפות, ולכל הקליפות, להתנסות בכל הקליפות שיש, והדור הזה ברגע שיחזור בתשובה, את כל הניצוצות הוא מעלה למעלה ומוחת עמלק. רק דור כזה יכול לרדת עד לתוך התחתית של עמלק, ומתוך זה לעשות תשובה בסייעתא דשמיא, את כל ניצוצות הקדושה לעלות למעלה, ובסייעתא דשמיא המשיח פה. אז תדעו לכם, בנות יקרות, השבת הזאת, שבת כי תישא, אז פחת העגל בסייעתא דשמיא, אני רוצה לומר לכם בסייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא זיכר אותי להעביר שיעורים לפרשת כי תישא, בבקשה תלכו לתור anytime.com או לרבנית-איריס.com או ליוטיוב, תסתכלו, הקדוש ברוך הוא זיכר אותנו לעשות אתר חדש, תסתכלו איך נראה אתר, תהנו, רבנית-איריס.com, יש שם שיעורים בסייעתא דשמיא, עדיין מורידים ומסדרים, אבל תהנו, שיהיה לכם דבר תורה פרשת כי תישא. אני רוצה, בגלל שזה פורים קטן, תדעו לכם שאין הספדים ואין תחנון מחר ומחרתיים, בסדר? י"ד ותתווה, אין הספדים ואין תחנון. אז בסייעתא דשמיא, אני רוצה בסייעתא דשמיא לקשור את פרשת תצווה, כי אנחנו מדברים על תיקון, אנחנו צריכים לתקן את עצמנו, לפורים. אז אנחנו נראה איך הכל קשור ביחד בעזרת השם. ואתה תצווה, זה היה שבת הזאת. בנות יקרות, כתוב, ואתה תצווה. מה זה ואתה תצווה? אז אומר על זה כיסא רחמים, שזה נוטריקון, ויעשה אדם תיקון התשובה, תענית, צדקה, וידוי והספד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, בסייעתא דשמיא, שאדם צריך לעשות תשובה, אתם רואים, זה ראשי תיבות, ואתה, זה ויעשה אדם, א' של אתה, תיקון התשובה. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כי עכשיו בחודש אדר, אלופו של עולם דר בינינו. זאת אומרת שכל כך קר להתקרב לקדוש ברוך הוא, כשהוא לא נמצא בהיכל שלו, הוא נמצא בינינו. אז בסייעתא דשמיא ויעשה אדם תיקון התשובה, איזה תשובה? זה תצווה, תענית, צדקה, להרבות בצדקה, בידוי של דברים,
תשובה זה בידוי של דברים, להגיד חטאתי, עביתי, פשעתי, וכך וכך עשיתי. למה? כי כשאנחנו עשינו עבירה, פגענו באותיות, אתם זוכרים, למדנו על האותיות, פגענו באותיות. אז ברגע שאנחנו רוצים לתקן, אנחנו צריכים להחזיר תיקון לאותיות. ברגע שאדם הרי הקדוש ברוך הוא יודע הכל, אין אצלו דבר נסתר. האם מסתר איש במסתרים ואני לא הראינו? הכל רואה הקדוש ברוך הוא. לכן בבידוי דברים, להגיד, הקדוש ברוך הוא הוצאתי לשון הרע חס ושלום על זה ועל זה, עשיתי, הכאבתי לזה, עשיתי ככה, ממש להתבדל במילים לקדוש ברוך הוא, להגיד מה עשינו. זה מתקד את מה שעשינו. ואפשר להגיד את זה בכל רגע? מתי שאת רוצה, מתי שאת רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה תפילה דאורייתא. כל רגע לדבר, ואם לא, אנחנו לא יכולים לדבר במחשבה לדבר עם השם, כי השם קורא מחשבות. אין מלאך שקורא מחשבות, אלא השם קורא את המחשבות, אז במחשבה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו רואים תענית צדקה, בידוי והספד. מה זאת אומרת הספד? ההספד זה שתצווה, ההיא שתצווה. בנות יקרות, ההספד הכוונה, בסייעתא דשמיא, שכשאנחנו... תראו, אם אנחנו נקפיד לעשות דברים טובים בעולם הזה, להיות בעל טוב לאשתו, אישה טובה לבעלה, להתנהג בנחת רוח עם הילדים, בדרך השם בסייעתא דשמיא, להראות שאנחנו עושים צדקה, שומרים על לשון הרע, מלמדים בבית, הילד בא הביתה, מספר כך וכך, אומרים לו, אתה יודע, זה לשון הרע, אסור לדבר, ככה מרגילים את הילד, לא לדבר לשון הרע, כי מה זה לדבר לשון הרע? זה הרגל. אנחנו מורגלים בזה, מאוד קשה לבטל הרגל, לשבור את ההרגל. בשביל זה באנו, בשביל לעבוד על המידות שלנו ולשבר את הטבע של המידות. לכן בנות יקרות מרגילים את עצמנו, האדם שמרגיל את עצמו, כשהוא יוצא מן העולם, בסייעתא דשמיא, איזה דברים אומרים עליו? ההספד שלו, אומרים, זה היה אדם כשר, שעשה א', ב', ג', תדעו לכם שכשאדם יוצא הבעל, שיבדל לחיים ארוכים, שיוצא מן העולם בנות יקרות, תדעו לכם שהראשונה שנותנים לה להעיד עליו זה אשתו. איך הוא התנהג? מה הוא עשה? הילדים שלו באים גם להעיד עליו, הנשמות, נכון הם בעולם הזה, אבל הנשמות באות להעיד, ומספרות מה עשה. בטח, מהים להעיד, שואלים אותם איך הוא היה, איך התנהג. ואז בנות יקרות, גם אותו דבר כלפי האישה, איך היא הייתה, מה היא עשתה, אם הייתה אישה טובה, נעימת הליכות, אם הייתה חכמה, חוכמת נשים בנתה ביתה. לכן חשוב מאוד, נשים יקרות, בתוך התשובה לזכור, מה אנחנו משאירים אחרינו. מה יגידו אחרי שאנחנו יצאנו מהעולם הזה? מה יגיד השם יתברך, הנה הבן שלי הגיע. הנה הנשמה של הבן שלי. מי שהיה בשיעור האחרון, דיברנו על משה רבינו. איך הנשמה לא רצה לצאת מהגוף של משה רבינו. כשהקדוש ברוך הוא מדבר איתה ואומר לה, ביתי, הגיע זמנך, אמרה לו, אבל ריבונו של עולם, זה גוף של צדיק, אני לא רוצה לעזוב. ובסוף הקדוש ברוך הוא במיטת נשיקה נשק אותה. נשק את משה רבנו ולקח את הנשמה שלו. במיטת נשיקה יצאה הנשמה. לכן המעשים של אדם מעידים עליו. אז בנות יקרות, מה זה חשוב? כל מה שאנחנו עושים, זה לא רק חשוב בגלל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אלא זה חשוב בגלל מה שזה משפיע, מה אנחנו משפיעים על אנשים אחרים. תדעו לכם, כל מה שאנחנו עושים, יש לו השלכות על אנשים. על כל מי שנמצא סביבנו. ולכן למה שלא נעשה טוב לאנשים? אנחנו רוצים לחזור בחזרה בגלגול? הרי נצטרך לחזור בחזרה לתקן את זה, כי אפילו יום כיפורים לא מוכל על עוונות של בן אדם לחברו. צריך לחזור בחזרה, אם בדומם, אם בצומח, אם בחי ואם במדבר. באחד הגלגולים אנחנו צריכים לחזור בחזרה. ובדרך כלל אין אדם שלא חוזר בכל ארבעה הגלגולים האלה. אז בנות יקרות, זה ממש חשוב שאנחנו נשים להם מה אנחנו משאירים אחרינו. פרשת תצווה, איך עושים תשובה? פרשת תצווה מדברת על הבגדים של הכהן. לכהן גדול בסייעתא דשמיא היו 8 בגדים. כהן אידיוט היה לובש 4 בגדים. מה הבגדים? כתוב, ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. אהרון הכהן, אתם זוכרים, מימינו של הקדוש ברוך הוא יושבים הכהנים, משמאלו יושבים הלוויים. כהן זה חסד, לוי זה דין. ולמה כהן זה חסד? מאחר וכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים לכפר על עם ישראל. ועוד קושרים אותו בחבל, כי לא יודעים אם תיכנס לו, תחשבו מה היה קורה לנו. מחשבה זרה אחת בראש. כשאנחנו עומדים להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, כמה מחשבות זרות נכנסות? היינו אלף מיטות שלא נדע, היינו עוברים. מסכן. תארו לכם, כהן הגדול צריך להיכנס ולמחוק כל מחשבה מהראש, רק הקדוש ברוך הוא והשמות הקדושים שלו, ולהתרכז בהם על מנת לכפר על עם ישראל. אתם יודעים מה זה?
איזה כוח צריך בשביל זה, תחשבו עלינו, כמה אנחנו כאן ומטרדים אותנו מחשבות, ומזיזים את היד, ומפסיקים רגע, ועוד פעם ממשיכים, שכל המחשבות ילכו מהראש, והיצר הרע יודע מה זה לעמוד בתפילה לפני השכינה. ובכוונה מכניס לנו מחשבות לא טובות, ישר לתוך הראש שלא נוכל להתרכז. זמנית פעם אחת אמרת לנו שדאגית שבת לחשוב על שבת, וזה עובד. ישר כוח. אתם זוכרים? ישר כוח. אני זוכרת שני בשיעור שלך. ברוך השם, בנות יקרות, בשבת שמה. זה לא לחינם. השבת קודם כל זה השם של הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם שאם אתם מדמיינים בשבת מול העיניים, רואים, מכוונים, לא צריך להוציא את הפה מהפה. אלא פשוט לכוון, לראות שין, בית ותף, באותיות דפוס, זה מבטל את המחשבות הרעות. רק לראות אותה מול העיניים. וגם מפתאום התורת, ממולח טהור קודש, בנות רחש, שזה סופי תיבות רחש, גם זה מבטל מחשבות לא טובות. ממולח. תסתכלו, סופי תיבות, ריש, חט, שין, מבטל מחשבות לא טובות. אומר אז הרבי, בזמן, כן, את פשוט רואה, את בתפילה, והמחשבה שלך נדדה, השכנה עשתה לי ככה, איזה עשה לי ככה, הוא אני צריכה לעשות מיד באמצע התפילה. כל המחשבות מגיעות, פשוט לא נותנים, תארו לכם מה זה, איזה כוח נפשי צריכה הכהן הגדול, רק לבטל את כל המחשבות האלה. המילה שבת, בנות יקרות, גם היא מבטלת מחשבות לא טובות. הוא אומר על זה רבי משה קורדובר, סודות הגן אלינו, שבא אליו אליהו הנביא, הוא לא אמר בא אליו, הוא היה כל כך צנוע, שכתב את תומר דבורה, שאנחנו לומדים מתומר דבורה, תראו, הכל קשור לתומר דבורה, הכל זה תיקון המידות. הוא אומר שבא אליו זקן, שזה היה אליהו הנביא זכור לטוב, ואמר לו שצריך להגיד את הפסוק מויקרא פרק ו' פסוק ו', אש תמיד תוקד על המזבח, לא תיקבל. זה גם מוציא מחשבות לא טובות. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תיקבל. בנות יקרות, זה גם מוציא מחשבות לא טובות מתוך הראש. מה זאת אומרת? אבל בתפילה את לא יכולה להגיד את זה, אש תמיד תוקד על המזבח. אז נגיד אתם נכנסנו למראה לא טובה, למראה לא טובה, להגיד את זה כמה פעמים, להרחיק את היצר הרע, כי הכל זה דמיון. הכל דמיון, זה הכל רק מבחנים. הכל דמיון של... והכל מבחן של אמונה. הכל מסתכם במבחן של אמונה. גם שעוברים עלינו יסורים מאוד גדולים, שתדעו לכם, אנחנו מזבוב במוח יכולים לעשות פיל. ומפיל אנחנו יכולים לקבץ אותו לזבוב. הכל תלוי באיך שאנחנו מקבלים את היסורים האלה. תזכרו, אם אתם תגידו לקדוש ברוך הוא, ריבונו שאנחנו יודעים שזה הרהורי לב שנותן היצר הרע לנו, ואנחנו יודעים שאין בזה ממש, שזה הכל ממך, וזה הכל רק מבחן, ואני מאמינה כל דוד רחמן על איתיו אביד, כל היסורים התבטלו בככה, בכלום. הישועה תגיע כל כך מהר, אתם פשוט לא ציפיתם לזה וזה מגיע. זה מת השם. להגיד לשבת הזה, כשנמצאים במראה, כן, אש תמיד תוקעת את המסבח, לא תכבד, בנות יקרות, ולהגיד את זה כמה פעמים, עד שהיצר הבורח מכם. ועוד פעם, תמיד אני מזכירה לבנות, כשאנחנו מרגישות לא טוב, בנות יקרות, אנחנו עצבניות, לא להוציא אף מילה, בכעס, לא להוציא מילים מהפה. לפתוח את הדלת, לפתוח את החלון, נגיד ליצר שיצא החוצה. לא לדבר. ואחר כך בשביל להזכיר לעצמנו שאין באמת מישהו שמכעיס אותנו. זה רק שליח של השם שבודק אותנו אם יש לנו מידת הכעס. אז מה עושים? לוקחים כוס של מים ואומרים שהכל נהיה בדברו ומצננים את עצמנו. ואחר כך אפשר לדבר בנועם הליכות. כי תדעו לכם, בשעת כעס אף אחד לא שומע את מה שאנחנו מדברים. ולא רק זה, גם זוכרים לנו את זה. מה עושה היצרה? הוא לא מזכיר את הרגעים הטובים, הוא מזכיר את הרגעים הלא טובים. הוא לא נותן לנו לזכור את הרגעים הטובים, הוא מזכיר את כל הדברים, זה ככה עובד היצר הרע. אז לכן בנות יקרות, במקום לזכור טובה לבן אדם, ואומר את זה רבי משה קורדובר ותומר דבורה, צריך לזכור טובה לבן אדם, לא לזכור את הדברים הלא טובים, לזכור את הדברים הטובים שעשה לך אותו בן אדם. אבל מספיק דבר אחד לא טוב עשו לנו, נגמר הסיפור. כבר לא זוכרים את כל הדברים הטובים, כך עובד היצר הרע, זה ככה הוא עובד. אז אנחנו צריכים להתגבר עליו ולדעת איך הוא עובד, ועל ידי הידיעה אנחנו יודעים איך עד לפה. וזה נגמר, עד לפה אנחנו זו לזכור את הדברים הטובים שעשו לנו.
אז מה עושה הכהן הקדול? לא רק שהוא בסייעת הדשמיה מחפר ביום הכיפורים, אלא גם הבגדים שהוא לובש מחפרים לעם ישראל. כן, הבגדים, תשימו לב, אדם נותן קורבן, מקריב קורבן, ומי אוכל אותו? הכהן, באכילה הוא מתקן. תראו מה זה אכילה, אכילה שהכהן אוכל מהקורבן, מתקן את העוונות של אותו בן אדם. לא רק שהוא עומד ורואה מה עושים לקורבן, אלא גם האכילה, הכהן זה אכילה בקודש. ולא מותר לאף אחד אחר לאכול מזה. לכן בנות יקרות תסתכלו, הכותונת של הכהן הגדול מחפרת על שפיכות דמים, על רצח. הכותונת של הכהן הגדול שהוא לובש. המכנסיים של הכהן הגדול מחפרים על גילוי עריות. המעיל של הכהן הגדול מחפר על לשון הרע, ולכן כתוב שפה יהיה לפיו. לכן הוא מחפר על לשון, בן פורת יוסף, בת מלך. המעיל מחפר על לשון הרע, למה? כי יש שפה לפיו, לא לחינם יש שפה ושמים לו עוד אחרי זה על המעיל את הפעמונים. נראות כמה אנחנו לא מפסיקים לדבר, בנות יקרות, כל הדיבור הוא בשביל שאנחנו נקדש את הדיבור. כל הדיבור שלנו, בייחוד נשים, 10 קבין של שיחה ירדו לעולם, 9 לקחה, 9 לקחו הנשים, ואחד כל העולם. אתם יודעים איזה כוח יש לנו, אנחנו? איזה כוח יש לנו? אנחנו יכולים לברוא עולמות ולהרוס עולמות, הכל כל יעקב. אבל אנחנו בתור נשים, בתפילה דאורייתא, שאנחנו בוכות לקדוש ברוך הוא שיציל את עם ישראל, ואנחנו צריכים הצלה, מה זה הצלה? כי אנחנו בגלות בתוך עצמנו. אף פעם לא היה מצב שעם ישראל גורם לגלות בתוך עצמו. זה רק במאה השנים האחרונות, שאנחנו קצת יותר ממאה השנים האחרונות, שתנועת ההשכלה וכל היהודים שיוצאים מהדרך, וכשהגיעו לארץ והוציאו אותם מהדרך, בנות יקרות, זה גלות בתוך עצמנו. וזה גלות שערב רב עושה לנו. למה? כי הוא מקנה בנו. כי ערב רב היה מחוץ לענני כבוד. כי ערב רב לא קיבל את המן, אלא את השאריות של המן הוא קיבל. עם ישראל קיבל ישירות את המן, אבל לא ערב רב. והם מקנים בנו עד היום. אין מה לעשות, משנים צורה כל הזמן. אבל מוכנים למות רק שעם ישראל יקבל את מה שמגיע לו. תתארו לכם מה זה. אבל הרב רב הם יהודים, נכון? מה? הרי הרב רב הם יהודים. אוקיי, אז שאלה טובה. בנות יקרות הם התגיירו, נכון שהם התגיירו, אבל עוד הפעם, הגיור נבחן על פי המעשם של אדם. הגיור נבחן אם הוא באמת הולך בדרכי השם או לא הולך בדרכי השם. בנות יקרות, גם תשובה, להיות בעל תשובה, לעשות את המצוות, בנות יקרות, זה תשובה חיצונית. התשובה הפנימית זה תיקון המידות. תיקון המידות זה נכון גם לכל מי שהולך עם כיסוי ראש ולובש ויש לו זקן ארוך ופאות ארוכות, כל זה נכון לכולם. אדם שלא מקיים מצוות ומקיים עכשיו מצוות, ברוך השם, חוזר בחזרה בתשובה, צריך גם לתקן את המידות. גם אנחנו שמקיימים מצוות, תיקון המידות זה א' ב', זה התיקון הפנימי של הנפש. למה לומדים תורה? לומדים תורה לעדן את הנפש, בנות יקרות. כל התורה זה לעדן את הנפש, שנוכל להיות ראוי שאדם ידמה לקונו, אומר רבי משה קורא דבר זכותו תגן עלינו. שאדם ידמה לקונו. בשביל זה אנחנו עושים את זה, בנות יקרות. לכן בואו נסתכל. לשון הרע זה המעיל. המצנפת, שזה הכובע. זה גסות רוח, כי זה גאווה. מאיפה מתחילה הגאווה? מהראש. מהראש מתחילה הגאווה. אז זה גסות רוח. הציץ שהיה, שכתוב את הקודש להשם, שהיה על המצנפת, זה עזות מצח. כשאדם יש לו עזות מצח, שזה גם סוג של גאווה, שהוא חצוף, בנות יקרות. האבנת, שזה החגורה, זה חטאי הרהורי הלב, כי זה קרוב ללב. זה מה שאנחנו מערערים בלב, בנות יקרות. אחר כך האפוד, בנות יקרות, שזה מין דבר כזה שנקשר, שרשי מספר עליו, כן, כמו סינר בדיוק. האפוד זה כנגד עבודה זרה. והחושן שהיו בו השמות של 12 השבטים, בנות יקרות, והבנים עליהם, ובפנים היה מבית שמות של הקדוש ברוך הוא, החושן זה קלקול הדין והמשפט, כי כל העולם עומד על זה. מה זה דין במשפט? אז זה הקו האמצעי. ואנחנו, אנחנו בנויים כמשפט, אתם רואים? הנה, פה יש לנו, זה הקו האמצעי, וכאן זה המאזניים. מאזניים מצד ימין,
ומאזניים מצד שמאל. זה אנחנו, הנה. פה זה חסד, ופה לא עלינו זה דין. כמה דברים טובים עשינו, וכמה דברים לא טובים עשינו. מה מאזן זה פה, זה החלק האמצעי, זה המשפט. אם יש איזון בין חסד לדין בסייעתא דשמיא, אנחנו מוזנים. לכן בנות יקרות צריך לדעת מתי צריך להתנהג בחסד ומתי בדין. ועוד הפעם, דין דקדושה, לא חס ושלום, כעס ודברים של גאווה וכולי, או קנאת אהבה והכבוד מוציאים את האדם אל הקנאת סופרים תרבה חוכמה, וכעס דקדושה, בכדי להיות קנאים לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו רואים שכל הבגדים של הכהן הגדול בסייעתא דשמיא, הם מחפרים על העוונות של עם ישראל. זה מסכת ספחים פ"ח ע"ב, דף פ"ח עמוד ע"ב. עכשיו בנות יקרות, אני רוצה לספר לכם שמיכאל הכהן הגדול, ואני אתן לכם את זה מכיסא רחמים, כיסא רחמים אומר כך, וזה בשם הבן איש חי, והוא אומר בפרשת תצווה, כתוב כך, כתוב, ומיכאל שר ישראל, שהוא כהן גדול של מעלה, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, תקשיבו טוב איך אנחנו משפיעים על עולמות עליונים, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, יש לו 8 בגדים כמו כהן גדול. ממש מתלבש, בגדים רוחניים, בגדים רוחניים, כמו כהן גדול. ובזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, פושט 4 ויהיה לו כהן אדיוט. כשישראל לא עושים רצונו של מקום, הוא פושט 4 בגדים והוא כמו אדיוט. איזה 4? אלה שחוטאים בהם. ותהיה חס וחלילה דלות ושפלות לו ולישראל. וראיה לכך מדור אחשוורוש, שישראל נהנו מסעודתו של אחשוורוש. תשימו לב, מה כתוב כאן? איך הקשר קשור? כשישראל נהנו מסעודתו של אחשוורוש. אילנה, תקשיבו, כי זה מה זה חשוב. ישראל נהנו מסעודתו של אחשוורוש. תשימו לב, לא אמרו ישראל אכלו בסעודה של אחשוורוש, כי הם אכלו כשר, אבל הם נהנו. זאת אומרת, מה עושה לנו היצר הרע? שאנחנו נהנה מהתאוות של העולם הזה בצורה לא טובה. אם היינו מקדשים את זה ולא נהנים, אנחנו עושים את זה לשם שמיים שלא ירצחו אותנו, ומקדשים את שם השם יתברך והוא נמצא אצלנו בראש, זה משהו אחר. אבל ברגע שאנחנו נהנים והופכים להיות חלק, ושותים ומרגישים חלק מהמקום, ברגע שיש לנו הנאה מזה, כבר אנחנו בידיים של היצר הרע. כבר אנחנו נמצאים בידיים שלו, כמו שאנחנו נהנים מקומפלימנט. ברגע שקיבלנו מחמאה ואנחנו מרגישים טוב וזה נותן לנו גאווה, אז זה יצר הרע, הוא אומר, הנה תפסתי אותו, עכשיו אני יודע איפה הוא יכול ליפול, אני אתן לו עוד קומפלימנט ועוד קומפלימנט ואני משוך אותו לגאווה ולכבוד, שעכשיו צריך לכבד אותי כי נתנו לי מילים טובות, צריך לכבד אותי, הנה תראו מה אנשים אומרים עליי, זה נקרא ענה. אבל אם אני אגיד אל תבואי אני רגל גאווה לפני ואחרי, זאת אומרת שאנחנו לא חס ושלום ניפול בגאווה, אלא כשבן אדם נותן לנו קומפלימנט נגיד זה הכל מעט השם, כי אנחנו רק שליחים. מה זה ענווה? כשאדם זוכה לעשות משהו טוב לאדם אחר, הוא אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא שאני כלום וזיכית אותי לעשות טובה למישהו אחר. תודה, מגלגלים זכות על ידי זכאי. שאני אומרת תודה השם שזיכית אותי להגיד מילה טובה למי ש... באמת, אני כלום, אנחנו שום דבר בעולם הזה, השם לא חייב לנו שום דבר, הוא רק חסד עושה איתנו, ושאנחנו כלום וזיכה אותנו לעשות משהו טוב בשביל מישהו אחר. זה הענווה. שאומרים תודה רבה להשם, אל תבני רגל גאווה שלא ניפול בצד של היצר הרע, והוא כל הזמן בהיקון. כל הזמן הוא נמצא בהיקון. אז מה זאת אומרת כסעודת אחשוורוש? אנחנו יודעים שאסתר המלכה, זה פורים קטן, מחר ומחרתיים. אז אנחנו יודעים שאסתר המלכה כתבה, אמרה את פרק תהילים כ"ב בסייעתא דשמיא, אלי אלי, למה עזבתני? בסייעתא דשמיא, למה עזבתני הקדוש ברוך הוא, אבל למה היא אמרה את זה? למה דווקא המזמור הזה? ושם היא, בכל כוחה היא מתפללת, אחרי שהיא אומרת, תצומו עליי, 3 ימים תצומו עליי. בכדי למה? כי היה צריך לצום, לתקן את הפה שנהנה, שדיבר דברי סרק בסעודת אחשוורוש, והפה שאכל. לכן היה חייב לצום, זה תיקון של הפה. לצום באוכל, כי אכלנו אוכל, צריך לצום. וגם דיברנו, הבל בריק בתוך הסעודה, נהננו עם כולם, פגשנו את זה ואת זה, דיברנו. אז את שני הדברים היה צריך לתקן. אז בואו נסתכל, בואו נעבור בסייעתא דשמיא,
לבני שכר, רבי אלי מלך מדינו, צבי אלי מלך מדינו, זכותות הגן עלינו. אמן. יש לנו זכות ללמוד עם הצדיקים. והוא אומר במאמרי הדר, מאמר א', הוא אומר ככה. והוא אומר, הנה המלאך של חודש הדר, הוא מלאך עבר חיקל. זה השם שלה, זאת אומרת ברכה, חודש הדר. ומה הוא אומר? יש לי לומר על פי מה שישנו מדרש פליאה. ששאלה אסתר, מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל כליה? למה התחייבנו לא, שלא נדע שהמן הוציא כזאת גזרה? והשיבו לה מן השמיים, שמפני שנעשו מח ורש. מה זאת אומרת מח ורש? מח ורש זה עניים. מח ורש זה שני שמות למילה עני. דל זה גם עני. יש כמה כינויים לעני. מח ורש. מיד פתחה אסתר ואמרה, אלי, אלי, למה עזבתני? מה שייך? בדיוק, מדרש פליאה, מה שייך זה לזה? למה איך זה יכול להיות? אז בואו נסתכל. מה זאת אומרת? בואו נסתכל. אנחנו אומרים, מיכאל הכהן הגדול, שר והאפוטרופוס של ישראל. עכשיו בואו נסתכל. מח, ובואו נסתכל, אני רחוק את כל זה לפעמים, שיהיה לי מקום לרשום על הלוח. מאיפה מגיעים השמות של אני? זה מגיע מאדם רע. שזה אביון, דל, מח, רש ואני. זאת אומרת, מה אנחנו, מה היא אמרה? שזה מח, נכון? מה, מח ורש. ורש. תסתכלו, מח ורש. מאיפה מגיע מח ורש? אם תסתכלו, וזה חידושים בנות יקרות בסייעתא דשמיא, מם של אדם, מם זה 40, ריש זה 200, ביחד זה 240, נכון? ריש מם זה רם, זה גאווה. רם השם על כל הגויים. למי יש גאווה? לקדוש ברוך הוא. כי רם השם על כל הגויים. מי אנחנו? בשר ודם. תסתכלו, מי זה 240? עמלק. עין זה 70, מם זה 40, למד זה 30, קוף זה 100. כמה זה ביחד? 240. מה עושה עמלק? גורם לספק. שאנחנו אין לנו ספק באמונה. שלא תהיה לנו אמונה שלמה. סמך זה 60, פי זה 80, קוף זה 100. ביחד זה 240. מה זה עמלק? תסתכלו. עין זה כנגד אמרם. מם כנגד משה. משה בן אמרם, נכון? למד זה לוי. וקוף זה קהת. כל זה התולדות של משה רבינו בסייעתא דשמיא. ותסתכלו. הראשי תיבות שלהם זה עמלק. למה? כי יש להם את הכוח להביא להם מיטה. ספי תיבות זה מיטה. אתם רואים? מוות. אז הסתכלו בנות יקרות, זה מגיע מכאן. מה עשו העם ישראל? ישבו ואכלו בסעודתו של אחשוורוש ונהנו ממנה. לכן הפכו להיות אביון. תסתכלו, מה זה כהן אדיוט? מה זה אדיוט? ה' זה 5, ה' זה 5, ד' זה 4, י' זה 10, ו' זה 6 וט' זה 9. כמה זה ביחד? 20, 29 ועוד 5 זה 34, נכון? כמניין דל. ד' זה 4, ל' זה 30. מה קראנו עכשיו אצל קיסר רחמים? שהכהן, שמיכאל הכהן הגדול הפך להיות דל, כי הפך להיות מבחינת כהן אדיוט. כי אדיוט בגימטריה זה דל. עכשיו בואו נסתכל, מיכאל בישראל. כהנים שלושים ארבע דברים, אז הם גם אדיוט? אנחנו מדברים כשהעם ישראל חוטאים, לא, אז ככה הם צריכים להיות לבושים, הם מחפרים על עם ישראל. אבל אל תשאלו עכשיו, שתשאלו בסוף, תרשמו את השאלות בסוף. אז בואו נסתכל בנות יקרות. מה הוא אמר לה? שהם נעשו מח ורש. בנות יקרות. הנה מח, מם וחף, אתם רואים מח. והנה רש. אתם רואים? רש. אתם רואים את זה? בנות יקרות, מה נשאר? בואו ניקח עוד צבע שבולט מה נשאר. איפה עוד צבע?
מה נשאר בנות אתיות? א' למד אלי, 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 למה עזבתני? אלי, אלי, זאת אומרת, היא הבינה שהאותיות של כלי ברחו מתוך השמות, ואתם זוכרים שאלה אותיות שמחיות את השם. וברחו מתוך השמות, למה? כי עם ישראל נשמח ורש. כי נהנו מסעודתו של אחשוורוש. ולכן היא אומרת, כלי, כלי, למה עזבתני? למה היא אומרת את זה? אסתר המלכה מחזירה בתפילה שלה את האותיות בחזרה למיכאל ולישראל. בכדי שזה יהפוך חסד לעם ישראל ודין לגויים. לרשעים של עם ישראל, בנות יקרות. איך היא עושה את זה? איך אנחנו יודעים? כי כל, השם כל, יש לו שני משמעויות. אחד של חסד. בואו, חסד, כל, כל היום, תהילים נוטבט. זאת אומרת חסד, זה יהיה חסד לעם ישראל וכל זוהם בכל יום, פרק זין בתהילים. זאת אומרת יהיה זוהם על הגויים ויהיה לו חסד ליהודים. אלי, אלי, למה עזבתני? היא מכוונת שהקדוש ברוך הוא יחזיר, איך שהוא אמר לה, היא הבינה. צריך לכוון בחזרה ולהחזיר בחזרת האותיות. מה עשו? שמו שלושה ימים ובפה רק קדושה, שום הבלי עולם הזה, רק קדושה, בנות יקרות. ולכן בסייעתא דשמיא מחזירה את האותיות בחזרה למיכאל ולישראל. מה קורה? ואז מתהפכת ונהפוך הוא נעשה בחודש אדר. תראו מה אנחנו יכולים לעשות, איזה תשובה אנחנו יכולים לעשות בחודש אדר. ממש את הכל להפוך. לכן מחר, אתם יכולות לקרוא פרק כ"ב בתהילים של אסתר המלכה, ואפשר גם להדליק נר למרדכי. זה חף בית, חף בית. אלי, אלי, למה עזבתני? זה תהילים חף בית. זה חסד כל כל היום, זה נון בית. אם את רוצה, ואל זוהם בכל יום, זה תהילים זין. לבקש מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לכל אוהבי ישראל יקיים ואל זוהם בכל יום עליהם, על כל אוהבי עם ישראל. ואלינו בעזרת השם וחסד כל כל היום. אמן. ולכל מי שאוהב את עם ישראל, הוא חלק מאיתנו בסייעתא דשמיא. אז בנות יקרות, תשימו לב. עכשיו מה אמרנו? מיכאל כהן גדול הופך להיות רש. אם תסתכלו, אומר את זה כיסא רחמים, אומר כך בסייעתא דשמיא, שהראשי תיבות, כאילו לוקחים נוטריקון של הבגדים, של כל הבגדים, הכותון, את המכנסיים, המעיל, המצנפת, הציץ, האבנת, האפוד והחושן, הראשי תיבות, אומרת הגמרא, זה אמחץ ואימכם. אתם רואים אמחץ? א' זה אפוד, תסתכלו, אמחץ, א' זה אפוד, המם זה מעיל, החץ זה חושן, והצדיק זה ציץ. ואימכם, א' זה אבנת, מם זה מכנסיים, חף זה כותונת ומם זה מצנפת. עכשיו מה קורה? הוא מורידים לו ארבעה בגדים למיכאל הכהן הגדול, שאנחנו לא עושים רצונו של מקום שלא נדע. ואז הוא הופך להיות רש, הוא הופך להיות מח, תסתכלו. אז מה הורידו לו? כתוב בישעיהו פרק ג' פסוק א', בפשעיכם שולחה עמכם. בפשעים שלכם שולחה עמכם. מה זאת אומרת עמכם? זה השכינה, יצאה לגלות בגלל הפשעים שלנו. מה זה עמכם ראשי תיבות? אבנת, מעיל, כותונת ומצנפת. איזה חטאים? בגלל חטא אבנת כנגד הרהורי הלב. אתם רואים את האבנת? האבנת כנגד הרהורי הלב, שההרהורים שלנו לא כל כך טובים. הרהורי הלב. המעיל כנגד לשון הרע. ברוך השם, אם לא היה לשון הרע, אם היינו מוצאים רק את הטוב בעצמנו ובאחרים, אז המשיח כבר היה מתגלה מזמן. לא היה גם שנאה כזאת של הגויים כלפינו. כי מה שהגויים הם תמונת ראי של עם ישראל. בשנייה אנחנו יכולים לשנות את זה. אם אנחנו נהיה טובים אחד לשני, בפה שמכה, הלשון מכה כמו, אלה פעמים הלשון הייתה רצה בחוץ, מה הייתה עושה? הייתה הורגת את כולם. זה הפה. זה הפה. נפשי יצא בדברו, לא כחבל, אנחנו רוצים להאריך ימים, לראות נכדים, נינים, לא כדאי לשמור על הפה. ובמקום זה אנחנו מבזבזים את המכסה של המילים על הבל וריק, במקום על קדושה ועל מילים טובות, שעושה נחת לקדוש. מה זה צדקה? צדקה זה לא רק בכסף, צדקה זה גם במילים, שאדם נותן מילה טובה לאדם, שמראה שאכפת לו, שיש לו איזה דבר טוב, משמח אותו במשהו.
זה מילים, זה צדקה, זה צדקה מאוד גדולה, כי זה הכי קשה לעשות. יותר קל לתת כסף בנותי קרוב. הכי קשה זה לתת מילה טובה לפרגן. למה? כי אדם לא שמח עם עצמו. כשאדם לא שמח עם עצמו, איך הוא יכול להיות לפרגן לאחרים, לתת מילה טובה לאחרים? לכן, בנות יקרות, זה אחד הדברים שהכי קשה לעשות, זה הפרגון בפה. להגיד מילה ולהתכוון לזה. להתכוון לזה. אז מה עושים? בתחילה מלמדים את עצמנו, גם אם לא התכוונו. כמו שעם שמחה. קשה להיות בשמחה כל הזמן, כי היצר נותן לנו סיבות לא להיות בשמחה, למרות שאנחנו צריכים להיות בשמחה כל הזמן. אז מה עושים? מלבישים חיוך. עכשיו, החיוך בהתחלה אולי לא מגיע לתוך הלב, אבל אחרי כמה פעמים אנחנו מלמדים את הלב להיות בשמחה. ככה זה נלמד, לשבור הרגלים. ככה אנחנו לומדים, לשבור הרגלים בנות יקרות. אנחנו גם לשון הרע, מי לשון הרע? כותונת כנגד שפיכות דמים. שפיכות דמים בנות יקרות זה זרע לבטלה. כי זרע לבטלה, כל זרע יש לו פוטנציאל להיות אדם, ומאחר ובמקום שהוא הלך לגויה, או עשה משהו אחר ששפך את זה ככה, בנות יקרות, כל זה זה ממש שפיכות דמים. וואו. אני חושבת, מבייש מישהו, חשבתי זה שפיכות דמים. גם שפיכות דמים. שפיכות דמים זה רצח, זה להלבין פני האדם, ועוד יותר גרוע להלבין פני האדם ברבים, אפילו להלבין בטלפון. לפעמים מישהי צועקת על מישהי בטלפון, והשנייה בטלפון הופכת להיות כולה אדומה מהבושה שהיא שומעת, זה גם הלבנת פנים. או שאנחנו נמצאים בחברה ומישהו אומר לנו, תראי, הנה זה הגיע, ואנחנו עושים איזה פרצוף, אוי, שלא נדע, שלא נדע. זה גם לשון הרע, גם הלבנת פנים, כי כבר כולם נזהרים, כי אם היא לא, אז לא כדאי שאנחנו נתקרב. זה גם נקרא להלבין פנים, בנות יקרות, ושפיכות דמים זה גם זרע לבטלה. תשימו לב ששפיכות דמים בראשי תיבות זה שד. זה מתוך היצר הרע. כי היצר הרע הוא שד. שהקדוש ברוך הוא יוסיף יוד וזה הכל הפוך להיות שדאי בעזרת השם. אמן, אמן, אמן. ושיהיה שומר דלתות ישראל, דובב שפתי יש שני בשיאת הקשר. שכל הצדיקים שאנחנו לומדים הספרים שלהם הגנו על כל עם ישראל. אמן, אמן. בנות יקרות, ואז אנחנו רואים מצנפת, שזה גאווה, זה מהראש. אדם מחזיק את הראש שלו, תראו, אני פה. מחפש כבוד וגאווה, וכל אלה יש לנו בדור הזה. וכל אלה אנחנו משתדלים, כל כך הרבה חוזרים בתשובה, לחזור בתשובה. גם אנחנו שומרי מצוות צריכים לחזור בתשובה, כי התשובה הפנימית האמיתית זה תיקון המידות. לא רק עשיית המצוות. העבירה מחבה מצווה. מה זאת אומרת? נר השם מצוות, נר השם נשמת אדם, והעבירה מחבה מצווה, היא לא מחבה, תורה היא מחבה מצווה. זאת אומרת, את האור שדולק מהמצווה זה מחבה אותה. לא חבל, שאנחנו משתדלים לעשות מצוות, ואנחנו, חס שלא נדע מצרות, אנחנו מחבים את זה במעשים שלנו. אז אנחנו רואים שארבע, אתם רואים את עמכם, אבנת, מעיל, כותונת ומצנפת, מורידים ממיכאל הכהן הגדול. כי מה שאנחנו עושים פה משפיע על עולמות העליונים. יש את ערות הדלתת, יש את ערות הדיללה. בטח עכשיו. מורידים לו, מורידים את הבגדים האלה. אם יש בנו את החטאים האלה, אז כן, אז מורידים לו את הבגדים. ואז הוא ניסה כהן אידיוט והוא ניסה דל, ואז זה מח ורש, כי גם השם ישראל מוציאים את אלי. ואז בנות יקרות, כתוב ככה, מה נשאר מזה? כתוב המחץ, נכון? ולכן כתוב הוא מחץ פעתי מואב, בפרשת בלק, מחץ, המחץ, זה מה שנשאר. אנחנו בדוחק, במקום צר. בנות יקרות, לכן אנחנו בקשים מהקדוש ברוך הוא, אלי, אלי, למה עזבתני, השיבנו אליך ונשוב החדש ימינו כקדם, כי יצרה הוא מאוד גדול בתקופה הזאת. ואנחנו צריכים הרבה סייעת הדשמי בכדי לחזור בסייעת הדשמי בתשובה, כולנו בעזרת השם. אני רוצה בעזרת השם לברך אותנו, לכן אנחנו צריכים לעשות מעקה. מה זה מעקה? כן, גדר. תסתכלו, מעקה זה ראשי תיבות של הרהורי עבירה קשים מעבירה. אתם רואים מעקה? הרהורי עבירה קשים מעבירה. זאת
זאת אומרת שאדם יש לו הרהורים לא טובים בלב, לדוגמה יש לו איזה משהו הקפדה על מישהו, אוי ואבוי, זה יותר קשה מהעבירה עצמה, שהוא ילך לשם וייתן איזה פליק למישהו, או יעשה איזה משהו. או גבר חושב על אישה, הרהורים עצמם יותר קשים מהעבירה עצמה. למה? כשאדם עושה עבירה, אז יגיד בו, מה עשיתי? ויעשה תשובה. אבל כשהוא לא עשה, זה רק פה בצור במוח, אז אין לזה סטופ, אין לזה הפסקה. זה 24/7, זה מגיע ונכנס, מגיע ונכנס לראש. הוא יושן עם זה, הוא לא קשור לקדוש ברוך הוא, קשור לסטרה אחת. בתוך הראש, כי הראש לא פנוי לקדוש ברוך הוא. ועד פעם אני חוזרת לכהן גדול, תארו לכם כהן גדול, נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, וצריך לנקות את כל המחשבות, אין מחשבות בראש. לא הילדים, לא אשתו, לא עם ישראל, לא כלום, כלום, רק עם ישראל בתשובה כלפי הקדוש ברוך הוא. תארו לכם כמה זה קשה. אני רוצה, וזה אני רוצה להראות לכם איך קשור בסייעתא דשמיא בגדי הכהן, גם בסייעתא דשמיא לפורים קטן, לפורים בכלל, הנה אנחנו בפורים קטן, שזכינו לפורים קטן. אני רוצה לברך בעזרת השם, שכל הנשמות שאין להם מי שיגיד עליהם קדיש, שיתזכו בכל השיעורים שלנו. אמן. אני רוצה לברך שכל מי שיש להם ההזכרה, וכל מי ש... בעזרת השם, כל הצדיקים שהזכות שלהם תגן עלינו, וגם בעזרת השם על כל מי שצריך. אמן. אני רוצה לברך בעזרת השם, את שרה בת לילי, אל נערפן עלה, אל נערפן עלה, אל נערפן עלה, ששתכן לרפואת הנפש, רפואת הגוף, בתוך כל חולי עמו ישראל. ואני רוצה לברך אותנו שתזכה. יוסף חיים בן שושנה מנוחה. שיהיה לו בעזרת השם יפונש לשלום ויצא לשלום רפואה שלמה. ואני רוצה לברך אותנו שנזכה לקדם כנו משיח צדקנו ברחמים גמורים ברב אמן. אליהו נביא זכור לטוב לעולם יפרד אדם מחברו ויפר על החיים ברבים. אמן. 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 אמן